יצחק שדה, מאוד הוא היה כזה אתלט, כזה בולט, בוא נגיד. ואני בתור צעירה ככה הסתכלתי. הוא היה גדול, מגושם, עם משקפיים. זה היה אדם מאוד מרשים. כמובן, הדמות הזו של המתאגרף לשעבר והחוצף, בעל השרירים הענקיים, ודמות זקופה מאוד, מאוד גאה, מאוד בוטחת בעצמה, מאוד גנדרני. הידיים שלו היו ידיים של אדם שחוצב. אלה לא היו אצבעות עדינות ככה, אלא אבות, ולראות איך הוא היה מחזיק עיפרון, זה מחזה. קודם כל הוא היה יצחק לנדוברג, הוא לא היה יצחק שדה, והוא היה אבא נהדר, אבל הוא היה... אני תמיד תמיד הרגשתי שיש בו משהו מיוחד, כי אף אבא לא הלך אף פעם עם פרח בדש, ציפורן אדומה בדש. יצחק לנדוברג שדה נולד בלובלין, אשר בפולין הרוסית, בשנת 1890. כאשר הוריו נפרדים, הוא עובר עם אמו לריגה, שם הוא סופג את רוחות המהפכה, ומושפע מן התסיסה החברתית ומגילויי האנטישמיות והפוגרומים נגד היהודים. בצעירותו מגלה יצחק שדה עניין רב בספרות ובאמנות, אך עם פרוץ מלחמת העולם הראשונה הוא מפסיק את לימודיו ומתנדב לצבא הצאר. הוא זוכה בצלב גיאורגי הקדוש על גילוי אומץ לב בקרבות שבמהלכם הוא נפצע. בעיצומה של המהפכה הרוסית הוא מתנדב לצבא האדום ומתמנה למפקד פלוגה א' בגדוד הראשון. באוגוסט 1917 נפגש יצחק שדה עם יוסף טרומפלדור, פגישה המשנה את מהלך חייו. טרומפלדור סוחף אותו לדרך המהפכה הציונית וממנה אותו לסגנו בהקמת תנועת החלוץ, שעיקר מטרתה הוא מימוש הרעיון הציוני וארגון הגנה עצמית ליהודי רוסיה מפני הפוגרומים. במהלך מלחמת האזרחים של 1918, מקימה תנועת החלוץ קומונות חקלאיות בחצי האי קרים. יצחק שדה משלב את פעילותו בתנועה עם לימודי ספרות רוסית ושפות קלאסיות, ועוסק בפעילות ספורטיבית במסגרת תנועת המכבי. יצחק שדה, הרואה בטרומפלדור מודל לחיקוי כמפקד, מתוודע לתוכניותיו להקים ארגון יהודי אשר ישלב עבודה ולחימה. ארגון שחבריו יקבלו עליהם משמעת מוחלטת מרצון חופשי ומנהיגות ללא שררה. לימים יישם יצחק שדה רעיונות אלו בפלמ"ח. באוגוסט 1919 יוצא טרומפלדור בראש קבוצת קרימאים לארץ ישראל. ב-1920, בי"א באדר תר"פ, הוא נופל בקרב תל חי. בתגובה מחליט יצחק שדה לעלות לארץ עם קבוצה נוספת של קרימאים, וכאן הם מייסדים את גדוד העבודה וההגנה על שם יוסף טרומפלדור. יצחק שדה מתמנה לראש הגדוד. יצחק שדה מכיר אותי עוד מגיל שהוא היה נושא אותי על כתפיו כילד. כשהוא היה חבר הגדוד, ואבא היה חבר הגדוד, ומטבע הדברים גם אני הייתי חבר הגדוד. כשאנחנו נפגשנו איתו, נפגשנו עדיין לא עם מצביא, אלא בעיקר אחת החברים של טרומפלדור ואחת הראשונים המייסדים של גדוד עבודה. הוא מתחיל לעבוד במחצבה, מפתח מיומנות כחוצב. האהבה לאבן שנולדה באותם ימים תלווה אותו כל חייו. הוא עבד במחצבה, אבל הוא הרבה התעסק אז בהתאבקות. ואז הוא היה לוקח אותי איתו, והיה מנצח את כולם. אני הייתי באה, הוא היה עומד, הייתי אומרת, אבא פול, הוא היה נופל, ואני ניצחתי את המנצח. הייתי בת 4 אולי. אמא היה מאוד קשה, הוא לא היה בבית, ואחותי נולדה עם מום ברגליים, וכל הטיפולים והכל. אמא עבדה, אבל זה אף פעם לא הספיק. הוא הרבה שנים לא עבד, אני לא יודעת כמה להאריך, אבל כשהוא כבר עבד והרוויח טוב, קרא לו יעקב פאט, שהיה מפקד ההגנה בירושלים, אם הוא מוכן להיות שומרו של ויצמן כל זמן שהוא בארץ. אז הוא עזב הכל ועלה. 1936,
בעקבות העובדה שיעקב פת לקח את יצחק שדה מהאבן, מהמחצבה. מהרגע הזה צומח יצחק שדה, איש הצבא המקורי. ברטוב היו איכשהו מאבדים את השדות ביום, אבל רק מגיע הלילה, כולם מתקפצים לאיזה בית באמצע, שהיה בית ביטחון או בית עבד, משהו כזה, ורק שומרים על הבית. זה אפשר לערבים גם לצלוף, וגם פה ושם להבעיר בית, לשדוד בית וכו'. יצחק שדה ראה את התמונה הזו, ואמר להם, למה שאנחנו נפחד? שהם יפחדו. התחיל לצאת, ביקש מתנדבים, הסתובב על יד כפר ערבי אחד, התחיל לצלוף עליו. האורות מיד קבעו, וכך הוא נהג לעשות כל לילה שניים, שלושה כפרים. נהיה שקט, וכל הערבים, תושבי הכפרים, התחילו לדאוג איך להגן על עצמם. ואז אליהו כהן אומר, אתה יודע מה? אם אתה פועל ככה, בוא נקים יחידה, נעביר אותך לקריית ענבים. העביר אותו לשם, ושם הוא הקים, באופן הכי פורמלי, את הנודדת הראשונה של יצחק שדה. את המעבר מהגנה פסיבית להגנה ניידת ופעילה, שבה המגינים יוצאים למערבי לילה כדי לקדם את פני האויב, מכנה יצחק שדה היציאה מהגדר. וככה, שמעו של יצחק שדה התחיל להתפשט. והקליטו לקרוא לכל החיל הזה, פוש פלוגות שדה בצורה מסודרת. עם הקמת פלוגות השדה, הפוש, מסב יצחק לנדוברג את שם משפחתו לשדה. הקרן הקיימת לישראל הייתה הגורם הדומיננטי בהקמת יישובי חומה ומגדל. היא רכשה קרקעות, הכשירה אותן, הכינה תשתיות ליישובים ונטעה חורשות. במרס 1938 הוקמה חניתה על אדמות הקרן הקיימת בגבול הצפון, בלב אזורים ערביים. המבחן הצבאי החשוב של הפוש היה הבטחת העלייה לחניתה, שהיה מבצע מורכב ורב משתתפים תחת פיקודו של יצחק שדה. במסגרת יחידות של סיור ונוטרות שהבריטים מקימים בשיתוף עם ההגנה, נפגשים ומשתפים פעולה הידיד, קפטן אורד וינגייט, שמונה על ידי הבריטים למפקד פלוגות הלילה, ויצחק שדה. שני מפקדים בעלי תיאוריות לחימה דומות. הוא בא בפעם הראשונה עם וינגייט, במכונית של וינגייט שהייתה איזה טרנטה אזרחית, ואמרו לזה יצחק שדה, ואמרו לי מי הוא, והרושם הוא עשה להם יד. יצחק היה כרגיל במכנסיים הקצרות שלו, שזה יפיין אותו עד סוף ימיו. בגלל זה גם אני הולך בקצרות. כעבור כמה זמן, בא וינגייט עם החיילים שלו, על מנת לעשות סיור אלים אל הכפר ג'ורדה, הבסיס לכנופיה שבאופן קבוע, כל שבוע לפחות פעם, תקפה את חניתה. נכנסים לכפר עם כיתה, מגיעים למרכז הכפר, פותחים עלינו באש את הכנופיה, בתוך בית. ואז הוא נתן לנו פקודה להסתער. ואני התחלתי להוציא רימונים, ברימון השלישי חיסלנו את כל החתונה הזו. תוך כדי האש שירינו, גם אני יריתי, שמעתי מטריליוז, לא ידעתי מי זה, וכשהגענו לכפר, התברר לי שנמצא במאסף שלנו יצחק שדה, והוא הפעיל את המאוזר האוטומטי שלו, לא התערב, לא אמר מילה. היה בסוף הטור, ואף אחד לא ידע שהוא שם. ואז ראיתי את יצחק שדה, מה זה? מה זה יצחק שדה? ב-15 במאי 1941 מחליטים חברי המפקדה הארצית של ההגנה, ביניהם אליהו גולום, משה סנה וישראל גלילי, להקים את הפלמ"ח. 9 פלוגות מחץ, ערוכות למלחמה אקטיבית תחת פיקודו של יצחק שדה. הבריטים רואים בפלמ"ח גוף שיוכל לשמש גרעין לכוח גרילה ומודיעין, אשר יילחם בעת הצורך בגרמנים. הם מכשירים את חבריו בקורסים שונים ומממנים את החזקתו. לימים תהווה תורת הלחימה של הפלמ"ח את הבסיס לתורת הלחימה של צה"ל. בראשית מלחמת העולם השנייה גובר החשש כי הצבא הנאצי יכבוש את המזרח התיכון. הבריטים מטילים על ההגנה להכין תוכניות ללוחמה בפולש. יצחק שדה ויוחנן רטנר מגבשים את תוכנית מצדה על הכרמל. לפיה יתבצר כוח גרילה בכרמל ויאבק בנאצים. מחלקה מיוחדת הוקמה לצורך זה על ידי הפלמ"ח. המחלקה הגרמנית. הוא לפי דעתי, בתפיסה נכונה, החל לבנות כוח מאימון החייל העצמאי, אימון הפרט, אימון החוליה, אימון הכיתה, אימון המחלקה,
אבל הוא השקיע בחניכים שלו, הוא ראה בהם פוטנציאל למפאים, למגדים ולמחתים. הוא, לדעתי, היה המפקד הראשון שאני מכיר, ולצערי אני חושב שהאחרון. שנקודת המוצא שלו הייתה שמה שיש זה מה שרצוי. ולא שכל הזמן, כל מפקד אמר, אם ייתנו לי א', ב', ג', ד', מה שיותר ממה שיש לי, אז אני אעשה. לא, אומר להפך. אנחנו צבא עני, ואנחנו צריכים להסתדר עם מה שיש. יצחק שדה תפס בחוש גאוני לפי דעתי, מה שאלתרמן לימים פיתר ביצירתו, שבלי תחושה עמוקה של צדקת הדרך, זה שימשון גזוז מחלפות. הוא ידע שארגון צבאי בנוי במבנה היררכי. אבל במקביל למבנה ההיררכי, הוא היה אחד ממטפחי תרבות המעגל, שאני מאוד מחשיב אותה. מעגל המדורה, שבו היו גם נידונים הכבדים והרציניים בענייני התקופה, שבו שאלו שאלות קשות שביקשו תשובות אמת, אבל שם גם שרו, ושתו קפה וסיפרו מעשיות, והקשיבו. יום אחד עשו כנס גדול מאוד על הבית האדום. ושם באותה תקופה, בכל אופן, האווירה הייתה נגד מלחמה. ועלו אנשים ודיברו והתבטאו, אני שונא את הרובה הזה שזה שמש, זה שפיכת דם, וזה היה בערך הנוסח. אז אני ביקשתי את רשות הדיבור, ואמרתי, חבר'ה, אני לא יודע מה שהיה, אבל היום הרובה זה הידיד שלנו. ואם נתייחס אליו בשנאה או בזלזול, הוא לא ישרת אותנו. לכן צריך לשמור עליו. וחזרתי למקום, כמו שאני יושב, ישבו שם על החול. נוגעים לי בכתף, אני מפני את הראש ורואה בפניי איזה הר של אדם, והוא אומר לי, שמע בחור, תאהב את הרובה ושמור עליו, אבל תשנא את המלחמה. אמרה אחת נהדרת שהוא אמר, החלק הכי חשוב ברובה זה הנצרה. הוא גידל צעירים. הוא לקר בחורים ל-17-18 לתת להם טנדר. זה המשמר נע של 10 חבר'ה, שזה היה המון נשק אז. במתי הגנה חשבו שהוא השתגע. למי אתה נותן אחריות כזאת? לילדים. התמונה שלו בחניתה, ב-38, נשען על משה דיין, שיש לו עוד שתי עיניים, ועל יגאל אלון, וכאילו חונך אותם, מועיד אותם, למה שעתיד לצמוח משני הבחורים האלה. הוא אהב את כולם, הוא אהב אנשים צעירים ויפים, אבל היו לו בנים נבחרים, בהחלט. בראש יגאל, הוא אמר לי, יגאל בן 25, אני הולך לקנות לו מלחמה ושלום. אז מלחמה ושלום היה 10 כרכים. אמרתי, מה פתאום, מה איתך? אז הוא אומרת, תדעי לך, זה אח שלך. במילים האלה, הוא אמר לי את זה. אני זוכרת בדיוק, נסענו על יד נשר הביתה, והוא אמר לי את זה. אחד הדברים שיצחק שדה לימד אותנו, וממש חינך אותנו, זה למסעות. ללכת בארץ. ללכת בארץ, להכיר את השטח. זה היה דבר מאוד מאוד חשוב. בראשית ההיכרות איתו, הוא היה כבר אדם שהילה עותרת לו כ... ומה הדבר שתפס? הצד המוזר שבו, כי לא בכל המנהיגים היה אהבת השירה. יצחק שדה היה חסיד גדול של ריאליזם. בכל ספר הוא חיפש את הפנינה. והוא קרא את זה באמת במלוא הווייתו. קרא את דוסטויבסקי ונכנס לדיכאון, קרא את טולסטוי ונסע מאושר, קרא את צ'כוב והיה לו חיוך של ילד כשהוא דיבר על צ'כוב. קרא את קולה בריניון, הוא כל כך אהב שאני חושב שאילו היו שואלים אותה, איך אתה רוצה להצטייר בדורות הבאים? היום כמו קולה בריניון. אדם שאהב לחיות, אהב לאכול. עיקר, בריא, מלא הומור, מלא כוח. אחת הפרשיות הכואבות והאלומות של אותה תקופה היא פרשת כ"ג יורדי הסירה.
במסגרת שיתוף הפעולה בין המודיעין הבריטי והסוכנות היהודית, יוצאת ב-18 במאי 1941 בסירה לטריפולי שבלבנון, קבוצה של כף ג' חברי הגנה וקצין קישור בריטי כדי לחבל בבתי הזיקוק אשר שימשו את הצבא הגרמני. יצחק שדה היה אחראי על בחירת האנשים ועל הכנתם למבצע. הייתי בצבא בחיל האוויר הבריטי. הקבלנו חופש, חזרנו מיוון. יצאנו מיוון, העיף אותנו מיוון. באתי ומיד באתי אליו. אז מטוב שבאת, מחר אתה נוסע איתי לחיפה. נשאל אותו, מה יש בחיפה? אז הוא מספר לי על הקו ג' שהם יצאו אתמול לפוצץ את, את בתי הזיקוק בטריפולי, ומחר הם חוזרים, בוא איתי, אני נוסע איתו לחיפה. אנחנו עולים על הכרמל לחכות לסירה. עובר יום, אין סירה. וביום השני אני כבר ראיתי את יצחק, שזה... הוא חש משהו. חיכינו 3 ימים. שום סירה, שום דבר. אני זוכרת את הימים האלה שהוא חיכה להם. הוא היה מתוח, הוא היה... לא יכול להגיד עצבני, הוא היה במתח נורא. פה היו 23 קולונלים. לא היה שאף תורים. בסוף הוא אמר. האנשים הכי עיקריים לא היו, היה כל כך אהב אותם, את הבחורים האלה. ואז הוא אמר לי משהו שאני עד היום לא שוכח, הוא אמר, זה, הבריטים לא רצו לשתף אותנו בפעולות. ואנחנו עשינו כל מאמץ להצטרף לבריטים להילחם בגרמנים. ורציתי לרוב שאנחנו יודעים לעשות. ועל מנת, אחד, להבטיח שהפעולה תהיה מוצלחת ויראו, יש לי עסק עם חבר'ה רציניים, דבר שני, שהרבה אנשים ילמדו בניסיון הזה, זו הזדמנות לא רגילה של נחיתה בים, זה... הוא מזה לא נמלט כל ימי הקריירה שלו. לא כל כך העניקו לו אשראי על ההצלחות שלו. האידאיות הרעיוניות, הטקטיות המיוחדות, וגם על עצם המעשים והפעולות בשטח. לעומת זאת, היו לא מעט אנשים ולא מעט גורמים בתוך ההגנה, כמובן, וגם עם צבע פוליטי, כמובן, מנוגד לקיבוץ המאוחד ולאחדות עבודה, שפקדו בו כל כישלון אפשרי. היה המשבר הקשה ביותר בתולדות הפלמ"ח בעיצומה של המלחמה. אנשים לא יכלו לעמוד באפס המעשה מול המלחמה בנאצים. התחילה עריקה, במרכאות, אל הצבא הבריטי. ממ"מים היו קיימים בבוקר, רואים פתאום ששליש האנשים אינם. ואז התאספנו למעיין חרוד. ויצחק שדה ישב איתנו, שמע שעה ארוכה את כל הכיתורים. לא הפסיק אחד. הוא דיבר כדובר אל עצמו ואמר, זה 7 שניות על השעון. את הרובה הרוסי נוסע חייל הרוסי. את הרובה האנגלי נוסע חייל האנגלי. מי יישא את הרובה העברי? הנה, אתה לא צריך יותר. ואז בערב נערכה המדורה, היא הייתה שונה ממדורות אחרות, כי בפעם הראשונה הגיעו ארצה 2 ניצולי שואה של תנועת החלוץ, יוסף קרוניאנסקי ורניה הרשקוביץ. ומפיהם שמענו את הדיווח של איש חי הנמלט באור שיניו מהתופת על השמדת היהודים. הייתה כבר השמדת יהודי הונגריה בקצב של 10,000 ליום. פתאום באים 2 כאלה, אל לב הנאורים העבריים בארץ. אחד מהחבר'ה, אומר לה, רניה, אולי תשאירי לנו משהו. הוא זכר אותה מוורשה בתור זמרת שהפליאה לשיר. והיא אומרת, אני לא יכולה, אני לא יכולה. ויצחק שדה שתק. והיא ניסתה לשיר, שרה 1.5 שורה, ופרצה בבכי נורא. תשמע! פרצה והליטה את פניה ובכתה וכל הגוף רעד, בצדק.
יצחק שדה אוסף אותה אליו, כמו אב, ודושק לה על מצחה, ומחבק אותה ומרגיע אותה. כנס הפלמ"ח הראשון במשמר העמק, אני זוכר אותו טוב, היה בראשית יוני 1944, כי כשהיינו שם, הודיעו לנו על הנחיתה בנורמנדי. והופיעו מרצים, משה שרתוק, אני זוכר, הופיע. דברית יפהפייה, עם רמקול, אף מילה אני לא זוכר ממה שהוא אמר. ועלה יצחק שדה. והתחיל לצעוק מנהמת ליבו. מה אנחנו עושים פה עכשיו? אנחנו צריכים להיות בקרפטים, בגטאות. וואו. לפני זה היו שמועות שההנהגה הפוליטית לא רוצה לתת לו לדבר. שמע את זה משה שרת שהיה בסמוך, וקרא אותו לאוהל המפקדה. הוא אמר לו, יצחק שדה, מה היה פשר ההתפרצות הזאת? אז הוא אומר לו, משה אינני דיפלומט. אז זה צעק, אז אל תדבר. ישבנו שם על יד, לא רחוק מההנהגה, וזה היה בשבילנו עצם ההעזה, שיצחק שדה מדבר ואומר את מה שיש לו על הלב. אם יצחק שדה היה אומר, אחריי, הייתי עולה על מטוס, היו נותנים לי מצנח, הייתי קופץ בלי שאמרתי שום קורס צניחה, לעזור לפרטיזנים לכם נגד גרמניה הנאצית. והייתה לו אז תוכנית להעביר גדוד, לאירופה. באחת הפעולות שהוא הכין אותי לזה, זה פעולה עם המודיעין הבריטי, לפוצץ אונייה בדנובה, סתום את הדנובה. והוא הכין עוד כמה פעולות, פעולה עם צוללות. והוא כל הזמן חשב, צעד קדימה, כי אתה מפלמ"ח, מריצות על חניתה, או זה פתאום מדבר על להעביר גדוד ליוגוסלביה. זאת אומרת, הוא חשב פתוח. בעלה של אחותי, גיסי, אברהם שטרן, היה המייסד של הלח"י. שלוחמי חירות ישראל החליטו שלא לוחמים עם הבריטים נגד היטלר, אלא לוחמים בבריטים. זה מאוד מאוד כאב לי. אברהם שטרן ויצחק שדה נפגשו בשדרות רוטשילד. יצחק ניסה לערער אצלו את העמדה הזאת של התנגדות לבריטים. יצחק גם ידע שאברהם שטרן פועל בניגוד לדעתו של זאב ז'בוטינסקי, שהיה אז בת שיתוף פעולה עם הבריטים. נפגשתי עם יצחק, שאלתי אותו, איך התרשמת? אז הוא אומר, תשמע, אברהם שטרן הוא אגוז קשה מאוד. ואצל יצחק, המילים הקצרות האלה, אמרו לי שניסיתי מה שיכולתי, אני לא חושב ששכנעתי אותו. ראשית 42, רצחו אותו. לא בא כיבוש הארץ, ורווח לבריטים, ומחזיקים את המזרח התיכון, אבל הם לא צריכים את הפלמ"ח. אז הם אומרים, אתם רוצים להתגייס לצבא הבריטי? תפדלו. זה היה זמן קשה מאוד בפלמ"ח. הבריטים הפסיקו לתמוך, זאת אומרת, הפסיקו לתת תקציב. ואז, כדי להציל את הפלמ"ח, בא יצחק שדה עם הרעיון של עבודה ואימונים. עבודה שהיו מבתי סוהר בעבודות פרך לא עובדים ככה. ומה היה כל קיומנו? פחונים לוהטים, בתי אריזה שכוחים, מקומות של מדבנים, אוהלים, חליפת בגדים אחת לקיץ והשינל הזה בחורף. יצחק שדה חשב שחשוב מאוד שתהיה לנו קצת תרבות. הוא ראה באלתרמן את אחד האנשים הגדולים של הדור. והוא דאג להביא אותו לערבי המדורה שהיו דיונים. הייתה בדיחה כבר, שמישהו אמר, אתם תביאו כבש, אני מביא את אלתרמן. הוא היה מביא איתו את אלתרמן, שידבר ושבעיקר ישמע.
היה לה נורא חשוב שהאינטלקטואלים יבינו מה זה המלחמה הזאת. ושיוסי הראל הביא את הספינה כנסת ישראל ונאבק איתה עד שבירת האונייה והגירוש לקפריפין, ונהרגים אנשים שם. זה היה אונייה קשה מאוד. עשינו שתי אוניות, אחת טבעה עם 800 איש, והצלנו את כל ה-800. במקום 6 ימים, הפלגנו 23 ימים. הוא מחליט לדווח לאלתרמן. אני לא יודע לתאר. אני סיפרתי מה היה היום-יום. איך זה היה? מה היו הבעיות הזה? אז ראיתי אלתרמן מסתובב עם הקוניאק שלו, כמו... זה שוב חוזר ליצחק שדה עם הרגבניות שלו. הוא חשב שכולם צריכים להיות במלחמה, גם הסופרים, גם השחקנים, גם המוזיקאים, זה מלחמה של עם. אלתרמן היה הביטוי של הפלמ"ח. עננים על ראשינו, הרוח איתן, המלאכה נעשתה אחרי שמיים. נרים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב ניפגש על המים. ידענו את זה כמעט בעל פה. זה היה כמו איזה המנון, והיו קוראים אותו בכל הזדמנות של פגישה. תמיד היה מישהו שאומר לנו, סמק, תקרא. אברהם שטרן, שנקרא בלעג, באירוניה, לכנופיות המטורפים, כלומר, הם רואים אותנו בתור כנופיות מטורפים. והבית האחרון זכור לי עד היום, כי אדם צעיר זוכר את הדברים שמרשמים אותו. הוא אומר, אלוה, רחץ בדמנו, צועת לשונם הנואפת, המורד מטורף וגואל דם עברי עבריין. וגומר, ברובה נתפלל במכונת עירייה במוקש. זה הנשק, אלה צורות התפילה שלנו. אמרתי ליצחק, יצחק, תקרא את השיר הזה. הוא כתב תשובה באלון הפלמ"ח, והציג את העמדות שלנו, של ההגנה והפלמ"ח, מול לחי. זאת אומרת, הוא לא ראה את עצמו פטור גם מהוויכוח גדול שמעצב. בשנת 1945 מתמנה יצחק שדה לרמטכ"ל בפועל של ההגנה ולמפקד הצבאי הבכיר ביותר של תנועת המרי העברי. בתנועת המרי חוברים יחד למאבק מזוין נגד הבריטים, ההגנה שהייתה רוב היישוב, האצ"ל והלח"י. במסגרת זו מתכנן יצחק שדה מבצעים שונים ומפקד עליהם, ביניהם ליל הרכבות וליל הגשרים, שבהם מחבלת תנועת המרי בתשתית התחבורה והניידות של הצבא הבריטי בארץ. מעתה רואה השלטון הבריטי בפלמ"ח אויב, ומנסה לפרק אותו על ידי מעצר כל חבריו. בין השמות הראשונים ברשימת המבוקשים נמצא יצחק שדה, המכונה על ידי הבריטים אייזיק הגדול. ולפעמים הוא היה נעלם. לא היו רואים אותו כמה שבועות, ואז הוא גידל זקן, ובעלי על האופניים היה מביא לו כל יום אוכל לשדרות רוטשילד. בפלמ"ח היו הרי המון אנשים שהיו איתו בידידות. אז יגאל אלון עומד, הוא מדבר עם מישהו שהוא כבר לבוש יותר ליגן, יש לו סקן כאן, והוא עומד ומדבר, ואנשים, מי זה האחד הזה, השתוממו. וכשהוא התחיל לדבר, פתאום כל הציבור פתאום קפץ, ופתאום הכירו אותו. ראיתי אותו פעם עובר ברחוב, אני נסעתי באוטובוס ברחוב אלנבי, ופתאום הוא היה עם הזקן ועם המכנסיים הארוכים, וזה לקח לי שנייה לקלוט את מי אני רואה, ונורא התרגשתי. אצל פוצץ את מלון מלך דוד, כמו שפוצץ. בניגוד להנחיה המפורשת של יצחק שדה, רמטכ"ל תנועת המרי העברי וארגון ההגנה, הוא אמר לאנשי לח"י ואצל, אל תבצעו את הפיצוץ בשעות העבודה,
אצל בסופו של דבר פוצץ את זה ביום. נהרגו 93 אנשים. יצחק שדה רתח מזעם. והוא כתב על זה. ובאשר למעשי או למעללי אצל במלון המלך דוד, עלינו להדגיש כי אם נמשיך במורשת זו של פיצוצים והרג אזרחים, אנחנו סופנו שנחשב כעובדי עבודת אלילים לעגל הדינמיט. הוא היה אדם בעל השקפות, מה שקוראים מאוד מתקדמות, היה ספוג מרוחות המהפכה, כמובן, האוקטוברית, מראשיתה. הוא היה בקי גדול בספרות הרוסית, בשירה. והוא ציטט את יסנין ואת בלוק ואת מייקובסקי ואת מי שאתה רק רוצה. ואותי זה ממש קנה את נפשי. הוא מאוד אהב לדבר איתי על גוטה, על שילר. הייתי צריכה להשאיר לו, כל פעם הוא רצה לשמוע, איש וייס ליש מה זו לס בדויטן. זה השיר של היינה, על הבלונדית שישבה על איזה גבעה על הריין. הוא אהב את הרומנ... הוא היה רומנטי, אני חושב שבכלל היה רומנציה. בכל אחד מאיתנו יש עליו מה שהרוסי אומר יופיצ'ניק, אתה יודע מה זה יופיצ'ניק? יופיצ'ה זה סמלה. זה סימלטן, כלומר, רודף סמלות קוראים לזה, כן? בכל גבר, אם הוא לא, הוא לא גבר, אז אם הוא גבר שלא, אין לו שום יחס לנשים, אז בכלל לא. אבא עזב את הבית שאני הייתי בת 17. זה בוודאי שהיה קשה, אבל בזמן הראשון אני הייתי נפגשת איתו, וגם לוקחת את אחותי להיפגש איתו. מרגוט, היא נכנסה טיפין-טיפין. וראו שיצחק מאושר איתה. היא שרתה אווירה לא רק נינוחה, אלא גם נעימה ולא מתבטלת. מרגוט היא המטהרי שלנו. הייתי בשלוחות בגרמניה, אני מצאתי אותה כבר בפעולה. האישה הזאת הייתה נועזת, משכילה, צנועה, הרבה חן. אחד הדברים הזכורים לי, המקסימים, העבודה שלה כצלמת, זה חדר החושך שהיה לנו באמבטיה בבית. ואני זוכר איך אהבתי את הנס הזה כשאתה טובל את הנייר, ופתאום מופיעה תמונה. אני הייתי בפלמ"ח, והייתי בגבעת ברנר, והלכנו לנען, ואני הכרתי את מרגוט. היינו אצלה, חלק גדול מהצילומים שיש לי, היא צילמה אותנו. ופתאום אני אומרת, אתה הולכת עם ילד. אני הסתובבתי עם הגב, עשיתי את עצמי שאני לא מכירה, והלכתי. אבל אז אני הבנתי הכל, לא תכף הבנתי. אמא לא ידעה גם בהתחלה, ואני לא יודעת איך זה נודע לה. לא זוכרת. הוא היה כל הזמן מתאמן בחגורה עם קפיצים. אז למעני, הוא היה מוריד לשניים, ואני הייתי צריך למתוח, וזה קשה מאוד. הוא היה מותח בשלושה. וכל פעם היה אומר לה, את רואה? הוא לא מצליח, הוא לא מצליח. הייתי בא לקפה מאור, והוא היה בא עם הג'יפ, ולוקח אותי לגבעת עלייה, להתרחץ בחוף הפרטי שלו, ושם היינו מתחרים, אני עם ה-57 קילו שלי, והוא עד אז היה די כבד, בהרמת משקולות. הבית שלנו, אי אפשר לדבר על כך שנערכות במסיבות, מפני שהייתה מסיבה אחת שלא חדלה מבוקר עד ערב. בשנת 1950, למשל, חגגו את יום הולדת ה-60 של יצחק שדה. ובדיוק באותה שנה חגגו גם את יום הולדת 6 שלי, והוא החליט לאחד את שני האירועים האלה, ונערכה מסיבה שנמשכה, אני חושב, שבועיים.
שחטו כבשים, צעשו מדורות. אבי שלף אקדח מקסיקני וירה שש יריות באוויר. לילדים אחרים היו לוקחים על כיסא ומרימים אותם שש פעמים. אחד הדברים שאהבתי היה רובי האוויר שאבא שלי הביא. הוא החזיק את הרובי בעצמו ולימד אותי איך לפקד. והוא ציית לי, זאת אומרת, הוא נהנה מאוד שאני תופס פיקוד עליו. פרופסור ישעיהו ברלין, האינטלקטואל והוגה הדעות, קרוב משפחה וידיד של יצחק שדה, כותב עליו כי היה איש תרבות, אוטודידקט מובהק, בעל ידע רחב, אסתטיקן וחובב אומנות מושבע. גם הסופרים, גם אנשי התיאטרון, היה להם יחס מיוחד אליו. למעשה, לשני השטחים שהוא חי בהם, זה היה בסבא ובקסית. קסית עם האינטלקטואלים, הכתיבה, ולשמוע אותו מדבר על היסטוריה של ציור. אני הייתי עמום, אני רגיל אותו בשדה. יום אחד, קצת לפני המדינה, באו רחל ונתן ויצחק שדה ויודל שלישו ויוסיפון פזול העין ירושלימה לשם עניין של משהו. כמו נאמר, לראות את ירושלים. ציפו שאני אכין אגן צמאים שלי, ואני באמת דאגתי, אבל לא תמיד יכולתי, כמה יכולתי לקנות? שני בקבוקי קוניאק. אבל יותר מזה, לא היה לי גם כסף בשביל זה. בשבילנו לשתות, להשתכר, וכל הדבר הזה היה מוקצה מבחינת מאוד. ויום אחד, זה כבר היה בזמן המלחמה, היה קפה קסית, ואני רואה יצחק שדה יושב עם אלכסנדר פן. וצחוק ושוטים וכולו וכולו. ובשבילי זו הייתה מכה. באתי לשמעון אבידן, אומר לו, שמעון, יצחק קשל. אומר, גור, עזוב את זה. אתם ילדים מפונקים, מה אתם יודעים על החיים? מה אתם יודעים על החיים? אז הוא שותה קצת. איזה גנרל רוסי לא שותה. כמה שותים האמריקאים, הרי ידעו מזה. זה לא כל כך מסובר. פה רישומים אנשים שבאו לאכול אצלי, והם היו מקבלים משכורת מהסוכנות. ובינתיים, עד שנגמר להם הכסף, עד שהם קיבלו, אז רשמו בספר שלי. זה פיסות. זה 60 שנה. קודם כל הוא בא, אז תקף עם צ'אטה עליי, ככה, כמו שהוא אהב, וגם לבעלי. נו, מה את מבשלת היום? את תעשי לי את הקציצות שאני אוהב. איש מאוד לבבי, מאוד כזה ביתי, אז כזה חם. הוא היה מה שנקרא גם איש רעים להתרועע. תבין, הוא היה בא מסיבות שהיו שרים. הוא היה בא, אני לא חושב שהוא היה שר. הוא היה כל כך לא מוזיקלי, והוא כל כך זייף שהוא שר. הוא כל כך הוריש לי את זה. אבל הוא היה שר. כששאלו אותו, הוא אומר, מה זה חשוב? אני נהנה. נשאר. שירה רוסית וכל הדברים האלה. מה קראנו באותו זמן? את יצחק שדה מסביב למדורה ואת אלתרמן, הטור השביעי בדבר. כל רשימה כזאת של יצחק שדה התחילה בנוער שמה. על כפות המוזניים, אינטרסים, ישראל, על בקף המוזניים השנייה, גורל עם. בטל את כל משקלך על... זה יכריע את המשקל, פניות כאלה. באקלים הימים ההם, שהקשב היה קשב של דממה שמחכה למילה, במועקה איומה שהייתה, הייתה מלחמת העולם, כבר הייתה השמדת היהודים, וידענו שאני צריך להילחם, הוא ראה את עצמו מדבר אל חניכם. אולי זה נראה היום נאיבי. אבל כשקראתי אחרי שנים את אחותי על החוף, ראיתי שהיה בזה הרבה יותר מאשר נוער שמה. זאת אומרת, הוא בצורה הפשטנית כביכול, הוא נגע בנקודה הרגישה ביותר. בשמונה באוקטובר 1946, מפרסם יצחק שדה במדורו מסביב למדורה, מאמר בנושא גבולות המשמעת. המאמר יוצא נגד צייתנות עיוורת לפקודות. בן גוריון כועס עליו, ומאשים אותו בקריאה להפרת מרות. מאוחר יותר הוא מתנגד למינויו של יצחק שדה לתפקיד פיקודי בצהל. ובגלל זה לא נתנו לו את גבעתי. ב-30 בנובמבר 1947, יום לאחר ההכרזה באום על הקמת מדינה יהודית בחלק משטחה של ארץ ישראל,
מגבירים הערבים את המתקפה על היישוב העברי. כשאני הגעתי למטה הפלמ"ח, הוא כבר היה לגמרי בחוץ, הוא היה מוכן לקבל חטיבה, שזאת אומרת ירידה של 3 דרגות מהתפקיד שהיה לו, ובלבד לעשות משהו, הוא לא הקפיד על כבודו במובן זה מתוך הנחה שכבודו של איש צבא הוא מה שהוא מסוגל לעשות, ולא הכותרת שעליו. לאחר ויכוחים, לחצים ועימותים, מתמנה יצחק שדה ב-1948 לראש שירות המשוריינים של ההגנה. בקרב במשמר העמק תוקפים הכוחות שתחת פיקודו של יצחק שדה את כוחותיו של קאוקג'י מן העורף ומביסים אותו. הכוחות שהשתתפו בקרב, כמובן ראש ראשונה אנשי משמר העמק, אחר כך הגדוד הראשון של הפלמ"ח ופלוגה אחת של לכיש של חיפה. נוסף לזה היה לרשותנו הנשק הסודי דאז של ההגנה, יצחק שדה, שנשלח לכל מקום שבו היו בעיות רציניות כדי לעזור בעצתו, באופטימיות שלו ובידע הרב שהיה לו. כמפקד חטיבה 8, החטיבה המשוריינת העיקרית של צה"ל, הוא מקבל דרגת אלוף ומשתתף ברוב מבצעי החטיבה. העובדה שהוא קיבץ חבורה כזאת של אנשים מהלכי ועד אנשי פלמ"ח לשעבר, היא גם כן חלק מהיכולת החינוכית שלו. ויצחק שדה הסתדר איתם יוצא מן הכלל והם העריצו אותו. במבצע דני לחיבוש רמלה ולוד משרת יצחק שדה תחת פיקודו של תלמידו וסגנו לשעבר יגאל אלון. כאשר הקרב בעיראק אל מנשיה נכשל, הוא נוטל על עצמו את מלוא האחריות ואומר, התוכנית הייתה פגומה, אני השם. היה כנס של מפקדים בגבעת ברנר. הודיעו שהולכים לפרק את מטה הפלמ"ח. והיה זעם גדול. היו אפילו אנשים שאמרו, אז בואו נתפטר. נעזוב, לא צריך, אתם לא רוצים פלמ"ח, אז לא יהיה פלמ"ח. ואז מישהו בא ואמר, חבר'ה, אבל צריך לכבוש את הנגב, לא? אז מה אתם עושים? אתם מתפטרים? ואז פתאום בא יצחק שדה, עם הדגל של עיראק סוידן, נכנס ואומר, כבשנו את עיראק סוידן, ושבע פעמים ניסו לכבוש את המקום. בהתקפה על מבצע עיראק סוידן, אשר לא הצלחנו לכבוש אותו בהתקפות לילה של יחידות חבלנים, הוא ריכז מולו את כל הארטילריה האפשרית שבמסגרת החזית, ריכז את מלוא האש על מנת לרכך את התנגדות המצרים, ואת מעט השריון והזחלנים שעמדו לרשותו, ובהתקפת יום, לאחר פעולת ריכוך ובחיפוי אש ארטילרית, הצליח להכניע את המצרים בעיראק סוידן שבקרבת נגבה. ואז יצחק שדה נכנס אל הנמר, זה היה מפקד המצרי של עיראק סוידן, ולחץ לו את היד ואמר לו, נלחמת יפה. זה בשביל סרט על אנגלים, ג'נטלמן. כשהוא עלה לוג'ה אל-חפיר ותקף את המצרים, הוא בחר בדרך שהוא קרא עליה בתנ"ך. הם הגיעו לוואדי אמיד עוד בשעות האור, וסילקו את המצרים מהגבעות הדרומיות של הוואדי. והיות והמצרים התחילו לברוח, והוא פתח ברדיפה והם משכו אותו עד אוג'ה אל-חפיר, עד ניצנה. כשהם הגיעו לניצנה, הארטילריה המצרית התחילה לפעול על גדוד 89, והם איבדו אנשים, ובקושי חזרו חזרה. ובאותו הלילה, ממש שאני הייתי במטה, התחילו להגיע הסוללות של התותחים. בערך ב5:30-6 בבוקר, התחיל הסיוע ארטילרי. בחיפוי הארטילרי הזה, גדוד 89 ו-82 פרצו קדימה, וב9, אוג'י אל-חפיר הייתה בידינו. מה שהטריד אותו זה מה עושים עם הפצועים. זה היה דבר שלא נתן לו מנוח.
ראיתי אז את יצחק, לא רק הלוחם, אלא גם את יצחק האנושי ראיתי. במלחמה, בנגב, באתי אל הקרון שלו. זה היה מבצע אסף. גירשו את המצרים מהנגב המערבי. והוא אמר, תשמע, היה לי הקרב הכי חשוב והכי יפה בימי חיי. כלומר, לא נהרג לי אף חייל. זה היה העיקר בשבילו. לשמוע אותו מדבר על טקטיקה צבאית, זה היה תענוג. אני חושב, לא מגזים, אני עברתי את ההגנה ואת הפלמר ואת כל העסק הזה, שהגנרל הכי טוב שהיה לנו זה יצחק שדה. הוא באמת היה גנרל. מה זה גנרל? גנרל רואה את התמונה הכללית ויודע את הכוחות. יש אנשים שטוענים שתלמידיו עלו עליו. אולי כן, אולי לא, אני קטן מלשפוט את זה. כלוחמים, כמצביעים. אבל שניהם, גם יגאל וגם משה דיין ואחרים, מודים באהבות שלו. הם למדו ממנו. ומה הם למדו ממנו? לצאת מהגדר. גם בקריית הלווים, במוראות של 36-39, אל הנודדת, אל המרחב, אל היוזמה ההתקפית, וגם היציאה מהגדר במובן המטאפורי, הסמלי, לשבור מוסכמות, לשבור שגרה, לצאת מהגדר. לא לחיות לעולם בתוך קונספציה. זה היה בערב יום העצמאות, ביום העצמאות. עצר ג'יפ, קופץ יצחק שדה במדים, ניגש לבעלי, מצדיע, אני מתרגשת מאוד. מחבק אותו ומנשק אותו, הוא הביא לו אוכל במחתרת. ובעלי, כמובן, הוריד כמה בקבוקים, הוא אהב את הכוסית. כולם פה הסתכלו מה קורה כאן. אחד עם הפלאפלים מצדיע בפני אבי. זה היה באמת. את המצד הראשון הוחלט שתכין ותפתח אותו חטיבה 8. קראו לו המצעד שלא צעד, כי אנשים ראו פעם ראשונה את השרמנים. הם השתדלו משמחה, הם נפלו על השרשראות. לפנינו נסע יצחק שדה על ג'יפ. צריך להגיע עד קפה כסית. שעות זה לקח. מטה הפלמ"ח מפורק למעשה באוקטובר 1948 במהלך מלחמת העצמאות. לאחר תום המלחמה נערך ברחובות תל אביב מצעד מרשים בהשתתפות כ-7,000 חברים לציון פירוק הפלמ"ח. ויצחק הוא לא היה איש מקבל מכה ובוכה, זה היה אתלט גדול. והיה לו כושר ספיגה של כאב, ולא לדבר. כשפירקו את הפלמ"ח ושבן גוריון זרק אותו, והייתה לו הרגשה לא כל כך האבל הגדול שעשו לו אישית, אלא שמובילים את הצבא לכיוון לא נכון. מה הייתה הסיבה האמיתית ליחסים האחורים בין שני המנהיגים? האם התקנה בן גוריון בפופולריות של יצחק שדה בקרב פיקודיו הצעירים? האם ראה בו איום פוליטי? או שהיה זה מקרה של חוסר כימיה בין האישים, שהיו כה שונים זה מזה? אני זוכר פסוק אחד שהוא כנראה אמר אותו מתוך כאב מסוים, הם כבר לא צריכים אותי. הוא אמר שעוד רוצים לתת לו במילואים איזה תפקיד, לא קראו לזה הזנף היסטוריה, אבל משהו כזה. והוא עוד חשב שמגיע לו עוד תפקיד ביצועי, וזה כאב לו נורא. באוקטובר 1949 התפוטר שדה מצהל. אבל ידידיו דואגים להחזירו לאהבתו הישנה. נפגשנו כרגיל, כל בעלי המחצבות, לשתות קפה. והחלטנו שניקח אותו כיועץ לפיצוץ ואבן. אנחנו את הפיצוצים בהר היינו עושים בקידוחים, מכניסים חומר נפץ, דוחסים אותו עם מקלות ארוכים, מכניסים פתילים ומפוצצים. הוא אמר, לא, זה בניגוד לטבע. אתם תקדחו חורים, תמלאו אותם מים, תכניסו מקלות, המקלות יתנפחו וזה יפתח את הסלע. אמרנו, בסדר, אבל ידענו שכלכלית זה יהרוס אותנו. ליוסקי היה אדם שישב על הסלע הגבוה,
הוא היה נותן צעקה ליוסקה יצחק שדה. יוסקה היה רץ, מחביא את החום הנפץ, שם את המקלות עם המים, יצחק היה בא, מסתכל, אומר, זה בסדר גמור, ככה תמשיכו. אבא שלי מאוד אהב אבן, אהב לדבר על אבן. למשל, הוא אמר שאבן קשה היא שבירה. ואני חשבתי שקושי זה תמיד בא ביחד עם חוזק. מה זאת אומרת? הוא אומר שאבן רכה נשברת פחות. והוא סיטט אבנים, הוא חצב מדרגות לים. הוא היה איש מפם וטענו שהוא נוטה לשמאל, והרבה התרחקו ממנו, והוא פתאום מצא את עצמו כמעט לבד. שורשיו של יצחק שדה היו נטועים בתרבות הרוסית הקלאסית. הוא סלד מן הקפיטליזם האמריקני, והאמין כי אין להפריד בין סוציאליזם וציונות. יצחק היה בידידות רבה עם משה סנה, והיה תמים דעים בהמון נושאים עם משה סנה. ואז באו אליו וכעסו, כשמשה סנה נפרד ועבר לתנועה הקומוניסטית, איך אתה איתו חבר? והוא נורא נפגע. מה זה שייך? מה שבן אדם חושב? חברות זו חברות? הוא לא קיבל את זה. אנחנו היינו משוגעים על רוסיה, זה לא סתם. זו הייתה מולדת שנייה, לא רק חזן אמר את זה, בתחושה שלנו. הצבא האדום, זה היה הצבא הצודק, קודם כל צבא צודק. הורים גרמנים, צודק. ואנחנו כמון. ולכן אנחנו גם שרים על האהובות ועל הכל, כמו כל איש צבא אדום. הלכנו לסרטים במועדון שקראו לו בית הידידות עם ברית המועצות. וראינו כל מיני סרטים רוסים ישנים, כמו אנשים אמיצים, וסרטים מלחמת העולם השנייה וכן הלאה. והדברים הגיעו לידי כך אפילו, שפעם הוא שאל אותי, את מי אני הכי אוהב. ואני כנראה רציתי מאוד לרצות אותו, אז אמרתי לו, את סטלין. אז הוא מיד תיקן אותי. הוא הבין שהוא כאן כנראה הפריז בה, אמרתי, אם זו התשובה, אז אולי הוא שגע קצת. ואמר, מה, לא את אימא? אז אמרתי, כן, כן, את אימא. אמי הייתה בשנה האחרונה כמה פעמים בבית הבראה בגבעת ברנר. אני זוכר הרבה מאוד נסיעות לבתי חולים ולבתי הבראה, אבל עם כל הסבל ששני הוריי סבלו באותה תקופה, אני זוכר את התקופה די מאושרת. זה נובע גם מהאישיות של הוריי, אבל זה נובע גם מאיזו כוונה מאוד מודעת שלהם, שהם רצו כנראה שהילד הזה לא יסבול סבל מיותר, והם הצליחו בזה. הוא היה מזועזע ומאוכזב. מתוצאות המלחמה וגם מתוצאות המדינה. לא זו בלבד שהוא היה מנודה מבחינה פוליטית, ולא זו בלבד שהוא חלומותיו הפוליטיים לא התגשמו, ושהוא בוודאי לא היה שבע רצון ממהלך העניינים במדינה. גם במישור האישי, אבי בגיל 60, לראשונה בחייו, היה לו בית של קבע, ולראשונה בחייו הוא חי בחיק משפחתו. והנה, שנה, שנתיים אחרי שהוא מתחיל להגשים את החלום הזה, שהוא המתין לו אולי שנים ארוכות, מת אימי בגיל 41. והוא התחיל להרגיש בעצמו שגם ימיו אינם ארוכים ושכנראה הוא חי את חודשי חייו האחרונים. הוא שכב ב... חדר זה היה כמו אולם עם איזה 10 איש. אני הכרתי את יצחק כאיש גדול, כבד, ואני לא רואה אותו. ואני עמדתי בכניסה נבוך, ואז אני שומע מרחוק, מישהו צועק, מוליק, מוליק, אני כאן. אני ניגשתי, אני נדהמתי. הוא ראה על הפנים שלי את זה. הוא אמר, מוליק, זהו זה. הראש היה ראש גדול, הראש של יצחק. הגוף התכווץ לגמרי. הוא רצה עוד להיות סופר.
כבר הגוף שלו בגד, הוא כבר לא מתח קפיצים. ותשמע, אני מוכרח לפרסם את שלושת הכרכים שאני עבדתי עליהם. זה חשוב לעם ולמדינה, לא אני, אלא הרקע של יהדות רוסיה של אז. רציתי להגיד לו, יצחק, אתה לא יוצא מפה. כמובן ששתקתי. וראיתי שהוא מנסה להדביק אותי באמונה שהוא יהיה, והוא יהיה סופר ויוציא שלושה ספרים. כמה שבועיים הוא נפטר. סופר הוא לא היה. אבל אם שאלו אותי מה הוא כן היה, הוא היה בן אדם. אלתרמן ואני נסענו להביא את הגופה. לא הצבא, לא אף אחד לא חשב שצריך להביא את הארון בצורה יותר מכובדת. והביאו את זה לוועד הפועל. בוועד הפועל כבר התאסף קהל די גדול של הפלמ"ח, ואנשים שהכירו אותו. ואז נסענו לגבעת ברנר, לקבור אותו על יד מרגוט.